שלום לכולם, מה המצב? כאן אורי. היום אני בסרטון השני שלי במשחק בשם בסייג'. עכשיו בואו נראה בעצם על מה המשחק הזה. אוקיי. אז בואו נראה מה קורה פה. צריך להרוס את זה. דסטרוין, אתם רואים שמה? זה כנראה משחק, כן, זה משחק של בנייה. עכשיו אומרים פה how to build, זה הראשון אומרים לך how to build. אז בואו נראה. ניקח את זה, שים פה ופה וזה פה, פה ופה. בואו נעבור לשלב הבא. אל תדאגו, זה לא יהיה להכל, זה יהיה רק לפעם. עכשיו בואו נבנה את גלגלים שבעצם מסתובבים לשם. אוקיי, עכשיו מה לעשות? your match, אוקיי, פה, כדי להתחיל. ואז ללחוץ על זה. אוקיי. מה הבעיה? אבל למה נפל לי גלגל? אוקיי, זה לא משנה. next zone. גם זה destroy. בוא נבדוק אם זה אותו דבר. לא, אי אפשר עם זה. בוא נעשה לזה למחוק. destroy. עכשיו, מה אלה? אנחנו ננסה פה לגלות. ננסה לשים 4 כאלה סביב. ופה כזה. עכשיו, מה אלה? כנראה עם אלה אפשר לפנות. בוא ננסה עם זה. למרות שאני די נוב במשחק הזה. אוקיי, זה לא עבד. אולי בעצם אפשר. אז בואו ננסה רגע. יש פה עוד דברים. בכלל לא ידעתי. כנראה פשוט צריך large wheel. ו-weapon. אוקיי. יש פה עוד חלקים. בואו נשים פה large wheel. לא, אז איך מוחקים את זה? מחוק, יימחק. אוקיי, עכשיו בואו נבדוק. נשים גם את זה פה. גם את זה פה. לפני זה אני רוצה לחקור את הגלגלים הענקיים. אם לא יהיה, בואו נראה אם הם שונים. כן, הם שונים. אז הם יכולים, כאילו הם יותר חזקים, הם יכולים יותר לטפס על הרים. אוקיי, בואו נעשה את הבא. אוקיי. אז יש שני דברים שצריך לעשות. אחד, זה או להפוך את הרכב שלך ליותר קטן, או פשוט לעוף מעל כל זה. נראה לי אנחנו עוד לא עשינו תעופה, אז קודם כל אנחנו נעשה תעופה. אבל אפשר, כן, הנה, אפשר לעוף פה. זה הולך להיות יותר מסובך. בוא נשים. האמת היא? כן, בוא ננסה לעוף. מה נעשה פה? מה אלה?
אוקיי, 0.2. עכשיו בוא נעשה. זה O. אוקיי, זה התעופה הזאת אז לא עבדה. עכשיו בוא ננסה. יש לי רעיון יותר טוב, ואיך לא חשבתי על זה. בואו נשים גם פה אחד. עכשיו ננסה. אולי זה הפוך, אולי יצאתי קצת קוקו. אולי צריך גם. אולי צריך פה. כן, לא, כמעט, למה הסתכלתי במצלמה ככה? אוקיי. אני מוכן. תעופה ראשונה. כמעט. אוקיי, בואו נעשה רגע. יס! כאן עשינו סתם איזה סתם פה עשינו סתם איזה תעופה מטומטמת. אוקיי, עכשיו גם פה יש שתי דברים. צריך לעוף מעל, זה חובה. למה? יש פה מוקש. אם לא היה מוקש היינו הורסים אותם. אז בואו, אבל לא, האמת היא, בואו פשוט נבנה את הטנק הגדול שאנחנו צריכים. טנק גדול וחזק. אוקיי, פה מקום. החלק הזה כנראה שהוא לא ישרוד, אבל עדיין בואו נעשה איתו. נראה. אוקיי, כנראה שאנחנו נעשה את זה כבר פרק הבא. סתם, נראה לי עכשיו נעשה את זה. אבל איך עושים את זה? אלוהים, אני נוב. אוקיי, אנחנו פשוט נעוף מעל זה. פשוט נעוף מעל זה, בלי... אוי, צריך להרוס גם את זה לעזאזל. אוקיי, אנחנו נגלה כבר פעם הבאה איך עושים את זה. פרק הבא כנראה מבוסס רק על השלב הזה. למה זה כנראה שלב קשה? מאוד קשה. אוקיי, לייק, סאב, אם אהבתם, בבקשה לייק, סאב. אני יודע שאני לא הכי טוב במשחק הזה, אבל אנחנו ננסה להשתפר, ככה זה התחלה. אוקיי, ביי. ולשים פה כאלה של תעופה, כדי, כמו שאתם זוכרים, נעוף בעצם קדימה. וואלה, זה מתחילים ב-O. אוקיי. עכשיו, זה לא היה מתוכנן. אבל בוא נעיף את כל אלה לבוא. לזל, תיגעו במוקש. בוא נראה אבל מה עם הגלגלים האלה. אוקיי, אז בוא בעצם נחליף את הגלגלים האלה כזה. נוריד את כל האלה, אני יודע שאני קצת מסבך, אני קצת חדש בזה. נשים את התותחים פה אולי, כן פה. ונשים את הגלגלים הגדולים רגע, לא, אנחנו נשים את אלה. כדי שנוכל לזוז. אוקיי, אז... אוקיי, עכשיו בוא נראה איך יורים, למה עוד לא ממש דאגתי. אוקיי. יש לנו בעיית שיווי משקל.
נשים כאן כאלה. הופה, עכשיו זה נפתח. אוקיי. אני אולי אוסיף פה תעופה במקום שזה ישרוד. נשים פה שתיים כאלה. אוקיי, עכשיו יש מגנים, אני רואה פה. אוקיי. שנייה. אוקיי, חזרנו. עכשיו בואו ננסה גם להגדיל את זה לפה. ונגדיל את זה גם קצת לגובה. אוקיי, עכשיו קנון. אופס. בוא נעשה את זה. God damn it. אוקיי, אז עכשיו אנחנו גם נוריד את כל התותחים. אנחנו נוריד שתי שכבות. שכבה אחת, נחליף את הגלגלים. ופה נשים סתם גלגלים כאלה. אחד פה, אחד פה. אחד פה, אחד פה. ונשים המון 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 תעופה. וגם צריך להוריד שכבה אחת של מגנים.